הזוהר הקדוש, תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו עומדים היום בעזרת השם עמודים תשמ"ז, תשמ"ח בחלק ט'. אנחנו נמצאים באות י"ח למעלה. וזה סוד פרח מטה אהרון לבית לוי. כי אהרון הוא חסד שהוא אב. מה זה חסד אב? חסד הוא גימטריה אב. ולוי הוא גבורות, ריו, הוא שניהם, דיינו אב פלוס ריו, פרח פרש חט, שם רפח ניצוצין, ומחיבור שניהם נעשין הנשמות כנודע. כי כל הנשמות יוצאות מלובשות במקצת מהאור רוחה דשדי בגבה. הריו הנ"ל. אז הבריאו הוא מבחינת הרפח שניתן בכל נשמה ונשמה. עוד יותר. והבן זה, מה עניין לבוש הנשמה? אומר הרבש, הערה על העניין הזה, מה עניין לבוש הנשמה? אומר, ואפשר שכוונתו שהנשמה שנולדה, היא מתלבשת באור שנמצא בתוך הכלי. המן שנקרא בנים בחורים. והיא מתלבשת במקצת הערה, היינו שהיא מקבלת בתוך שתי שנים די ניקה. במקצת כל פעם היא לוקחת קצת. עד שלוקחת כל החלק מה שהעליון קיבל בשבילה. כי הרי בסוד אחים בחורים, העליון קיבל גם בשבילו וגם בשביל התחתון. ירד למקומו ונתן למדרגה התחתונה, אבל לא נתן לה בבת אחת. כל פעם נתן לה קצת, לפי הכשרתה. אז זה אומר, והבן זה, מה עניין הלבוש, לבוש הנשמה, נעשה מההור רוחה דשדי בגבה? והוא גם מהחסד בסוד אלוקה, שאלוקה מציין גבורות. אלא שהוא מהריו, שזה השלמת כלים. אולי לכן אלוה הוא מבית, שם שמצביע על שלמות, שהוא גם כן גבורה. אין בזור. דברים קצת מורכבים אולי, מסביר את זה באות יוטט, למטה באור פנימי. מסביר את זה, נותן מובה מלמעלה, מה שכתוב למעלה, ארוך הדשדי בגבה. והוא גם מהחסד בסוד אלוקה, אלא שהוא מהריו. כבר ידעת שבביאה קדמה, שזה בעלי עליון, תהי נמשל שזירן בן משפיע המוכין דגדלות לנוקבה, נותן לה אז כלי המעלה מן. מה הוא נותן לה? מה זה לתת לה כלי המעלה מן? נותן לה את האחפ שלה, שזה נקרא כלי המעלה מן. שעל ידי אור הפסג יורדת היתתה, ועל ידי כך יש לה את היכולת להעלות את האחף שלה מביאה. מה זה האור דשדי בגבה? זה האור של ג' פעמים אב, שזה ריו, שהם מתלבשים בכלים שהם החסדים. למה הם נקראים גבורות, אם זה כוח כזה גדול שהוא אב וחסד? מכיוון שהם באים לתקן את הכלים שנקראים גבורות, לכן זה נקרא אור הגבורה. אז הוא אומר, נותן לה אז כלי המעלה מן, וגם מבחינת רוח הקדמה, מכונה רוח הדשא דיבה בעלה. שבינה, כנל, שבינה וזון, זה כלים העולים מביאה, שם האחף של הנוקבה, ומתחברים עם הנוקבה, נקראים כלי המעלה מן. מי זה המן? לשמור את הצדיקים שאחר היו בדבקות איתם. שוב בחינת אחוריים, אותו בחינת כלי המעלה מן, הוא אחוריים דשם בן שבגימטרי הריו. אחוריים דשם בן הוא קדם, ותוספת אב זה ריו. זאת אומרת, צריכים לקחת את האחוריים של שם הוויה
והאחוריים של שם בן, שם הוויה במילוי יעים, ואז זה יוצא קדם, אב קדם, שזה בגימטרי הריו. כי פה אומר אחוריים זה שם בן, בגימטרי הריו. אז כתב את זה רק בקצרה. אנחנו למדנו באותיות הקודמות, שאיך מגיעים לריו מבן, על ידי אחוריים של שם הוויה, הפשוט, שזה יוד, יוד קי, יוד קי וו, יוד קי וו, קי זה אב, ויוד קי וו קי במילוי הין, בריבוע, זה ריו, זה קדם, ואב ריו זה קדם. ובחינת האורות שבתוך בינה וזון, המתלבשים באקליהו, הם סג מאובן, מבחינת הוויה דה אב, שבגימטרי הריו, וג' פעמים אב אלו, שבאו אחד בשביל סג, אחד בשביל מה ואחד בשביל בן, הם בחינות רוחה לשעדי בגבר. דהיינו אור הפסג. אז למה זה נקרא ריו אם זה אור הפסג? כי זה ג' פעמים אב. ג' פעמים אב זה ריו. ועל כן מצד אחד נחשבים לחסד. להיותם באים מתפשטות המוחין מהערת אב. כי ההתפשטות ממעלה למטה נקראת חסד. מצד אחד נחשבים לגבורות. למה? יותם רק אורות דבינה וזון שהם מקילים, שהם אחוריים בגבורה. הם מעוררים את הכלי קבלה, את הכלים שבא של הרצון לקבל, של אחיו שהיו בביאה. כי על כן מכנים אותם ריאו, שזה גימטרי הגבורה, כנודע. וזה אמרו של לבוש הנשמה, שהוא בא עם מאי רוחה, דשעדי והבעלה. מה זה לבוש הנשמה? אותם כלים שקיבלו. הוא מחסד בסוד אלוה, והוא מגבורה, מחמת שהוא מהריאו. אז מצד אחד אנחנו רואים שזה חסד עליון, שנותן את ה... את האפשרות לגדלות. מצד שני, זה מידת של גבורות, כי זה נותן כלים שהם כלים דקבלה, כלים של רצון לקבל. כי האורות הם התפשטות המוחין דגדלות. פה קצת, זה לא אורות שבאים להתלבש בתוך הכלים, אלא כאן הם באים להשלמת כלים. אז הוא אומר, המוחין הם חסדים וסחרים, אז תקרא להם חסד, למה גבורות, למה ריו? אמנם כיוון שהם מתייחסים ומתפשטים בכלים דאחוריים, דהיינו הם באים לגלות את האחב, להוריד את התא ולגלות את הכלים הללו, זה נקרא שמתפשטים בכלים דאחוריים, בינה וזון שהם האחב, על כן נבחנים לגבורות. אלא, מבחינת גבורות שבחסדים, שזה כלי המעלה, מן. אז מצד אחד אנחנו רואים בזה גבורות, מצד אחד חסדים. ובאמת, כאשר בא האור מלמעלה, הוא מעורר את הרצונות הללו, שהן רצונות של השתוקקות של האדם. והרצון הזה של השתוקקות, הוא מצד אחד גבורה, כוח גבורה, הכוונה היא כוח של דין. מצד שני, זה כל אחד רוצה להיות גדול. אבל כשהוא גדול, אז מתעורר בו רצון של גבורה. אם הוא קטן, מה זה גבורה? רצון של דין. וכשהוא קטן הוא רוצה להיות גדול, אז הוא מרגיש חסד גדול שנותנים לו את הגדלות הזאת. אבל זה גם מקום של דין קשה. כמו שנותנים לאדם תפקיד. באים, מזמינים אותו, הבעל הבית בא ומזמין אותו ואומר לו, קיבלת תפקיד חשוב, הוא מאוד שמח. אבל אחר כך גם יש דרישה ממנו לתפקיד הזה. אז זה גם דין התפקיד הזה. אז צריך לראות שזה שני דברים. כמו שקטן, הוא לא בר עונשין, אבל גדול הוא כבר בר עונשין. יש עליו דין, אבל זה חסד גדול שנתנו לו להיות גדול. עוד כף. והנה, מאלו האב ריו, נעשין המוחין דזי רמבין, ונמצא. כי נתחברו אוויר הדחיה ואש הדחיה, שתכף נלמד מה המושגים הללו, למטה באור פנימי, יש גם תשובה מאוד יפה על זה. שלמדנו שהכלי שמעלה מן זה נקרא אוויר הדחיה. והמן, דהיינו הגבורות עצמם, הם נקראים אש הדחיה. אנחנו מבדילים בין צד החסד לבין צד הגבורה. בשני מושגים. נראה את זה למטה, נדבר על זה למטה. אבל יש שני מושגים, אוויר הדחיה ואש הדחיה. נזכר ביסוד אימא. ומהם נתקנה גלגלת דזעיר אנפין. כנזכר בהידרה, כבר בית אלו נעשים דעת דזעיר אנפין. כבר ידעת, כי דעת דזעיר אנפין
נעשה מיסוד אבא ומיסוד אמא. שם היסודות שבנו את הזעיר אנפין. מה זה יסוד אבא ויסוד אמא? יסוד אבא הוא צר ועריך, יסוד אמא הוא קצר ורחב. אבא נותן את צד האורך, שזה חוכמה, אמא נותנת צד האודם שבה, צד הרוחב, שזה חסדים. ויחד הם יוצרים שלמות. והוא עניין זה שאמרנו, ואבן זה, להיות כי זה האווירה. אחר שהנחילו אבא לאמא נקרא שלה. מי זה האווירה? צד החסדים. אז מה שאבא נתן לאמא, זה הפך להיות כבר חלק ממנה. וזה שאנו אומרים, כי נהי דאמא, הם מוכין דזעיר אנפין. ואין לנו מונים את אבא. למה? הזעיר אנפין קיבל מאבא ואמא, לא רק מאבא. אלא מה שאבא נתן, הוא נותן דרך אמא. אז הוא נותן לאמא ואמא נותנת לבנים. אז החסד הזה שהאבא נתן, עובר דרך האמא. כי גם האווירה שיצא ממנו, כבר נחשב שהיא מאמא עצמה. כי אחר שהנחילו אבא לאמא נקרא שלה, ולכן כאילו אמא נתנה את זה מעצמה. עוד כף, אור פנימי. אומר למעלה, נותן מובא מלמעלה, האבריו נעשים למוחין דזעיר אנפין. מסביר בעל הסולם. כמו שנתבהר לעיל אצל המוחין דנוקווה, כן הדבר גם בזעיר אנפין. שעל ידי עלייתו, בהתקללות הזיווג באבא ואמא, מזדווגים אבא ואמא, שם המשג, בבחינת פנים בפנים. כמובן, כמו שלמדנו, אין פנים בפנים שלם בעולם הצילות, כי אז תהיה התפשטות לגוף והתפשטות מתחת לפרסה, אבל כתוב פנים בפנים, אלא רוצה לומר פנים בפנים לצורך התחתון. אמא היא עושה לעצמה, אמא הייתה עושה לעצמה, לא היה מספיק אור המשג הזה לתחתון. מה גם שלא ניתן לאבא ואמא לעשות זיווג פנים בפנים על המדרגה של עצמה, אלא רק פנים באחור. לכן כל הזיווג פנים בפנים שמדובר פה זה בשביל התחתון. ואז הערת המורידה התעתה מעיניים דאמא, ששם נכלל זעיר אנפין. ואז משיג זעיר אנפין את האחוריים שלו, שהם הכלים דבינה וזון עם האורות שלהם. דגימל, אז מה משיג זעיר אנפין? את כלי הגדות. היה רגלגל את הביניים מצמצום בית, עכשיו משיג את הכלים של האחב. שזה ג' פעמים אב. שם בגימטר הריו, וגם המוכין את הגדלות שלו, שם אב תחורין, כנל. ואז הוא נשלם, זעיר אנפין. ויורד למקומו. מה זה נשלם? מקבל דרן חי לנפש, מקבל כוחות מסך לעצמות ויורד למקומו. הרי שגם המוכין לזעיר אנפין הם בחינת אבריו המושפעים לו מאבא ואמא. יוצא שכל בחינה שרוצה לקבל גדלות בעולם הצילות, ואחר כך נראה שזה גם בעולמות בריאה יצירה ועשייה כשעולים לצילות, צריכים לקבל אור הפסג, שזה מה שבא מלמעלה. זה נותן את הגדלות. עכשיו הוא רוצה בתוך האור הפסג הזה, שיש בו אי חסדים, אבל יש בו גם גבורות, רוצה לחלק את זה בשני מושגים. אוויר הדחיה ואש הדחיה. אומר, אוויר הדחיה ואש הדחיה וכו', ומכוח בית אלו נעשה דת דזעיר אנפין. ומסביר, פירוש. תודה רבה. כי מבחינת כלי ורוחה מעלה מננל הוא סוד אביר הדחיה. והוא כולל היחסדים. דיינו הערת אב שהיא מין התחורים. שזה אור שמתפשט ממעלה למטה. שהוא מעלה את המן, אבל מבחינת המן דאמא שהוא סודי גבורות נקראת אש הדחיה, כי הם דינים. והם שניהם הוא סוד אב ריו. שמהם נעשים המוכין דזעיר אנפין. כמו שנדבר בדיבור הסמוך. אין שם את זה. לא נמות אף שם ימחת.
היינו בשעת עלייתו של זיר אנפין למען להתקללות בזיווג, להתקללות בזיווג באבא ואמא. כתוב שאז מקבל בהיכל אבא ואמא, מקבל מאור הזיווג דאבסה, גם הוא ידעת מעיניים שלו ואחריו שווים למדרגתם, שזה שלב ראשון בגדלות שנקרא שלמת כלים, שאז ישלמים לו לידי כלים וכך הדעות. והנה הזיווג הזה שמקבל בעליון שלו זיר אנפין בהיכל אבא ואמא, שוב בכלים זה אבא ואמא, ועל כן אותם אני שניתנו להשלמת הקומה דסספירות יגדלות לזיר אנפין, הם הנתחברו בהכלים זה אבא ואמא, שהזיווג נעשה בנהי זה אבא ואמא, אלא מבחינת חיצוניות. מה זה חיצוניות? מדרגה יותר נמוכה, כי אבא ואמא עשו זיווג על גובה קומה של זיר אנפין כדי לתת לו את ההערה הזאת, כי זה זיווג בשבילו, לא בשבילם. כמו שלמדנו באבא פנימי, שגלגלת עושה זיווג בשביל אבא. ולפיכך נבחנים אותם, הנהי החדשים שנתווספו בכוח הזיווג באבא ואמא, שהכלים הם דאבא ואמא עצמם. אומנם קומת האור היא קומת זיר אנפין. שהרי הזיווג נעשה למען דזיר אנפין. לפי הביקור של הזיר אנפין נעשה הזיווג באבא ואמא, שעלה לבקש גדלות. ולפיכך אחר שנולד זיר אנפין, נוטל אמו הנהי דאבא ואמא. דהיינו אלה שנוספו לאבא ואמא, שבשביל אבא ואמא הם החיצוניות שלהם. אפשר לומר גם שזה לבושי מוחין. מחמת שקמת האור שבהם אינם ממדרגת אבא ואמא, אלא ממדרגת הזיר אנפין, והם מתלבשים בבחינת הפנימיות הזיר אנפין, בבחינת לבושי מוחין. יופי. מה זה לבושי מוחין? הרי מה שהעליון נותן, עושה לזירוג לתחתון, אז הוא צריך לתת לו את האור הזה. האור הזה ניתן על ידי לבושים. הלבושים שבהם מתלבש האור שניתן לתחתון, המוחין שניתנים לתחתון, נקראים לבושי מוחין. מי נותן את המוחין? העליון. מי נותן את הלבושי מוחין? גם העליון. ואגב, אנחנו מפרידים בין לבושי המוחין לבין המוחין עצמה. מחמת, סליחה, כמו שהערנו ללילים דף תף של המת זין, דיבר המתחיל לתת תווין. וזה המרור, מכוח בית אלו נעשה דת דזיר אנפין. דהיינו, מבחינת היסודות דאבא ואמא, נעשה לבוש לדת דזיר אנפין. זה מובא מלמעלה, מכוח בית אלו נעשה דת דזיר אנפין. דהיינו, מבחינות היסודות דאבא ואמא, עשה לבוש לדעת דזיר אנפין. ובהם זה אוויר הדחי ויש הדחיה. זה לא אוויר הדחי ויש הדחיה. מבחינת, אז מה אמרנו, מה זה אוויר הדחיה? זה החסדים. הערת אב, שזה המים תחור. והמן דאמא, זה היש הדחיה, שזה סוד הגבורות. ומבחינת נצח ועוד אבא ואמא, שם לבושי מוחין שניתנים מאבא ואמא לזיר אנפין, המים תחורין עם המוחין עצמם, שבהם אגר, דהיינו אב תחורין, הם מבחינת חוכמה ובינה דזיר אנפין. נצח ועוד הם לבושים דחוכמה ובינה אלו. הרי נתן לו לראש מוחין, ומוחין יקרים חוכמה ובינה, אבל יש לבושים שהם נצח עוד לחוכמה, נצח לבוש לחוכמה ועוד לבוש לבינה. כן, לבינה. כי נצח ועוד הם מבחינות גר ויסוד הוא מבחינת זיר אנפין, שהוא לבוש מוחין דדת של זיר אנפין. ועל כן, מבחינת אש הדחיה ואוויר הדחיה מתלבשים ביסוד מבחינת דעת המזווג, להיותם מבחינת ריאונן.
ובחינת אב דחורין, שם, בחינת הגר, חורמה ובינה, הם מתלבשים בנצח והוד. אז מה אמר לנו כאן? אם ירצה לסכם מה שאמר, הוא אומר כך. כשתחתון עולה לעליון לקבל גדלות, אז העליון נותן לו שני דברים. נותן לו הערה מלמעלה, דיינו האור שצריך להתלבש בו. ונותן לו גם לבושי מוכין. והלבושי מוכין הללו, כמו הכלים, הכלים עצמם, המן דאימא, שהם גבורות, הם נקראים אש הדחי. ואוויר הדחי זה היה חסדים, דיינו הערת העם, שהם נקראים מים דחורים. ובכל זיווג וזיווג, שרוצים לקבל, מקבלים את זה מלמעלה, ואחר כך, כשיורדים למטה, זה ניתן לאט לאט לתחתון. עוד קו ב', זון יש בהם חיצוניות ופנימיות. כמו בכל מדרגה בעולם. עוד קף א', סליחה. ודע כי עניין עשיית כלי זה, הוא כי גם ניתנים לה אז בחינת המוחין אילאין בגר. והם מתפשטים בחולה, כנודע, כמובן לאט לאט. ואז גם יורדים מערת החסדים מהם, אני קראים ריו. הוא כלי ביסוד שלה, ונעשים כלי שם. באופן, כי אין כלי זה ביסוד לבד, אלא הם המוכין ממש בכל קומת אבא והבינה. ובכל קומת איראן בין ובכל קומת הנוקבה. ומגלות החסדים ההם נמשך גם ביסוד שלהם, ואז גם הנקבות עם המלכות מקבלים מוכין אלו דרך בעליהם. זו פנים בפנים וזו אחור באחור. דיינו, באחד הבבימה הם יכולים כבר לעשות זיווג כי הם גדולים כבר. אז הם מקבלים את ההערה הזאת שעושים לצורך הזון פנים בפנים. והזון, בינתיים הם בקטנות, הם מקבלים את זה אחור באחור. ונבנית, אז האמא מקבלת את זה בפנים, ואנו כבר באחור. ונבנית גופם, וניתן בכללות החסדים של הריו בסוד אחור באחור. ואז נעשה הכלי. ואחר כך חוזר רבה להמשיך מוכין עצמם פנימיים של זיווג. אז קודם הכלים, אחר כך עולה למעלה עוד פעם לבקש זיווג על האור. ואבא נכנס באמא בסוד מוכין, ובסוד זיווג. גם כן. כמו שהיה בהשלמת כלים, כך יש גם בנתינת המוכין. ונכנס באמא בסוד מוכין ובסוד זיווג גם כן. שם נמשכים לזון בסוד פרצוף עצמו. ואחר כך בסוד זיווג, והוונצה. בסוד פרצוף הכוונה להכלים. ואחר כך בסוד זיווג, הכוונה לקבלת תורות. והוונצה מאוד נראה למטה. עשיית כלי זה, הוא, כי גם ניתנים לה, אז מבחינת המוכין אילאין בגר, והם מתפשטים בחולה. זה המובא מלמעלה, מסביר בעל הסולם זה צוקן. כלומר, שצריך זיווג עליון דאבסג, להוריד את היית אתה מעיניים. שאז עולים ומתחברים הכלים דאחוריים דבינה וזון למדרגה. מה זה זיווג עליון? הכוונה זיווג בפרצוף העליון. למשל, אם זירן פין צריך השלמת כלים, אז הוא לא עושה ישר במקומו השלמת כלים. צריך שקודם העליון יעשה זיווג כזה, ואחר כך זה ינתן לתחתון. אז קודם הוא עולה לאבא ואמא, נעשה שם זיווג על השלמת כלים, שזה נקרא נסירה ראשונה, אחר כך על ידי תקיעת שופר יורד למקומו, ואז לאט לאט עושה השלמת כלים לנקבה. התקיעת שופר הוא מבחינת הנקבה, כן? לא הזירן בין. אז הוא אומר, כלומר שצריך לזיווג עליון דה אבסג לא רגע איתתה מענה. שאז עולים ומתחברים הכלים דה אחורה עם דבינה וזון למדרגה. ואז מתגלים המוחין דגר, העליונים.
והם מתפשטים בכלים דאבא ואמא, ששם נעשה זיווג דגדלות, דזון דגדלות. וגם, וכן בזון גופיו, בזון עצמו, שעלו לשם בהתקללות הזיווג דאבא ואמא. אלא, מה ההבדל? הרי יש שם עכשיו זיווג למעלה בהיכל אבא ואמא. יש שם גם את הזון וגם את אבא ואמא. ואבא ואמא עושים זיווג בשביל הזון. אז מה ההבדל בין אבא ואמא לבין זאת שנמצאים שם במקום הזה שעושים זיווג להשלמת כלים? אז הוא אומר, באבא ואמא הם פנים בפנים. מה זה פנים בפנים? שגם הנקבה משתתפת מתוך השתוקקות לקבל את האור הזה. למה מותר להם? כי זה בא בשביל התחתון. ובזאת זה נחשב לאחור ואחור. למה? כי הם לא במקומם, אז הם לא ממש מקבלים את ההערה. אז זה נחשב אצלם כמו אחור. כי מה זה אחור? שלא משתמשים בכלי הקבלה האמיתיים שלהם. וכשהם נמצאים בהיכל העליון הזה, או בהיכל אבא ואמא, אז זה לא הם עצמם. זה כמו עובר. לכן זה נקרא אחור באחור. עד שבאים למקומם למטה. ועל ידי מה חדשים ונשמות צדיקים, הם חוזרים גם הם פנים בפנים, ונעשה כל התהליך אותו דבר כמו שקרה קודם. אומר הרמב"ן שהזיווג או הבנים יוצאים לפי המחשבה בעת הזיווג. למה? זה כמו שזיווג קודם במחשבה העליונה באבא ואמא, ואחר כך זה יורד לזיווג תחתון. אבל קודם כל זיווג עליון. אמא עוד מובא מלמעלה. אמא ומלכות מקבלים מוכרים זו פנים בפנים וזו אחור באחור. דהיינו, כשמדבר על הנקבות, אז שואל לגבי הנקבות, מה כל אחת מקבלת ומה היא נותנת? מי זה הנקבות למעלה? אמרנו שיש שתי זיווגים, אבא ואמא, אז אבא הוא זכר ואמא זה הנקבה, זירם בן ונוקבה, זירם בן וזכר ונוקבה היא נקבה. אז הוא עכשיו רוצה לדבר איתנו על הנקבות, על אמא ונוקבה, אמא ומלכות. הוא אומר, כי כל כמה שאין הזון יורדים למקומם, מקומם הכוונה מצד סדר המדרגה, מקומם בסדר המדרגה. לא מקומם מצד הקביעות, כי בקביעות האצילות הם בקטנות במקומם. והרי אנחנו מדברים על גדלות עכשיו. אז במקומם בסדר המדרגה. ויקבלו מן דנשמת הצדיקים, דהיינו, רשימות הגלגלת ועיניים יהיו בהם. עברנו לעמוד תשמ"ט. המחזירם פנים בפנים, עדיין הם נחשבים לאחור באחור כנל. למה? תשובה, כי הם לא במקומם. כל הזמן שלא ירדו למקומם, הם עדיין אחור באחור. אפילו שמקבלים שם מן, ואפילו שיש אור גדול מאוד במקום הזה, הם נחשבים עדיין לאחור באחור. לכן צריכים לבוא למקומם. נמשכים לזון, עוד מובא מלמעלה, נמשכים לזון בסוד פרצוף עצמו ואחר כך בסוד זיווג. מה הדל יהיה בין פרצוף לבין זיווג? אומר, כי בתחילה נמשכים להם המוחין דגר בסוד פרצוף. דהיינו פנים באחור, שזה מספיק לזיווג די עובר, שביל הכלים די פנים נשמות צדיקים, ואחר כך עולים נשמות צדיקים למען פעם ב' בסוד זיווג פנים בפנים, שהעליון יכול להתפשט לתחתון, ולהפוך להיות אחד עם התחתון. שזה כבר נקרא זיווג פנים בפנים. אז שתי הבחנות האלה קיימות, ואם נרצה לסכם את מה שאמרנו, אז אומר לנו שכאשר עולים למעלה לבקש גדלות, אז נעשה למעלה זיווג, וזה הזיווג הראשון. ולאחר מכן יורדים למטה למקומם בסדר המדרגה, וגם למטה עושים זיווג. ההבדל כמובן הוא גדול בין מי שעושה את הזיווג בשביל התחתון לבין התחתון עצמו. זון שעולים לחל אבא ואמא, בשבילם הזיווג הזה הוא אחור באחור. בשביל אבא ואמא זה פנים בפנים. למה זה אחור באחור? כי הזיווג הוא לא במקומם. ואם הוא לא במקומם, זה נקרא אחור באחור. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. הסבר המושגים אוויר הדחיה ויש הדחיה
יש להסתייע גם בתשובה, בלוח התשובות, שם בתור א', אפשר לראות בבית וד' או בית והי, בית והי, כן? ובעוד ו', הוא מדבר על מה זה יש לכפפת שהזיקה, כדאי לקרוא שם גם את התשובות. הלאה, שאלה שנייה. מכוח מה נעשה דעת דזיר אנפין? שאלה שלישית, מה ההבדל בין המצב של זון למצב של אבא ואמא בזיווג שנעשה בהיכל אבא ואמא לצורך גדלות זעיר אנפין? לצורך גדלות הזון, תרשום. בהיכל אבא ואמא לצורך גדלות הזון. שאלה רביעית, מה מקבלים אמא ומלכות, לא, באיזה צורה מקבלים אמא ומלכות מוכין בזיווג זה? כן, עד כאן היום, תודה רבה.